שאף אחד לא ידע בכלל שאתם מרכיבים מכשיר שמיעה. הרבה אנשים צריכים מכשיר שמיעה, אבל דוחים את זה. בעיקר בגלל שהם מתביישים מלהיראות מבוגרים יותר, או שיהיה להם מכשיר מגושם על האוזן. אבל זה ממש לא חייב להיות ככה. אני רוצה להציג היום את אחד במכשירי השמיעה המתקדמים ביותר בעולם, Reach CIC-Li. מדובר במכשיר שמיעה זעיר, בגודל של גרגר חומוס, שיושב בתוך האוזן ואינו נראה לעין. אין חוטים, אין שום דבר מאחורי האוזן, ואף אחד לא שם לב שאתם במכשיר שמיעה. אבל אל תיתנו לגודל להטות אתכם. המכשיר הקטן הזה עם טכנולוגיות גדולות מהחיים, כמו למשל בינה מלאכותית שיודעת לסנן רעשי רקע ולהתמודד עם מספר דוברים בו זמני, בצורה מושלמת ואוטומטית לחלוטין. והכי חשוב, הוא נטען, בלי סוללות קטנות, בלי התעסקויות מיותרות. טעינה אחת מספיקה לעד 35 שעות שימוש. ובפטיפון אנחנו לא מבקשים מכם להאמין, אנחנו נותנים לכם להרגיש. מגיעים אליכם הביתה, בודקים, מדגימים ונותנים לכם להבין איך זה נשמע ביום-יום שלכם. כי אם כבר מכשיר שמיעה, שיהיה כזה שלא רואים, אבל מרגישים את ההבדל. לחצו כאן ותאמו הדגמה בבית בלי התחייבות. פטיפון מכשירי שמיעה. New Sound, New Life.